זוהר מוקדמות RF 2025 קרוספיט. יאללה, תן. סבבה. אמיר זוהר, מוקדמות RF 2025 קרוספיט בקס. רגע, מוקדמות ראשונות, לא? מוקדמות ראשונות. אח שלי, תן בראש! יאללה. תמשוך את זה למטה, תראה שזה 3. רגע. עוד צריך לעלות את זה 3 מדויק, קלאס. רגע. ממשיכים, עולים. בפנים. בוקר טוב. זהו, עזבתי. עזוב. סבבה. תראה כדור 20. כדור 20 ליברות. כדור 20. מוט. גם 20. פלטה. 20. 10. פלטה 10. יש לנו פה. תהפוך אותם עם הפנים למעלה והוא יצטלם. מה הכיוון בסנט שנדע להעמיס לך? בסדר, זה בחימון צריך לדעת, אני לא יודע כמה כאילו. לא, כאילו 40, 50, 60, כאלה, לא עכשיו. לפי איך שזה ייראה, אני אגיד כמה נשים. בסדר. עוד משהו? מכונת הרשי מאופסת, תלחץ על Just Roll. מה עוד אנחנו צריכים להראות? בר נקי. נראה לי שזהו. גל, אני אצטרך שתתחיל איתי ביחד שם. פה? כן. חכה רגע. אני רוצה... תראה שהכל סבבה. רואים את הסנאץ', רואים הכל? כן. סבבה. תנסה להתחייב למספר חזרות, אל תתחייב ל-9 ותעשה 7. תתחייב לזה, אם צריך תנוף אחרי 9. בסדר, אני מוכן ל-10. אתה מוכן? כן, תגיד לי מתי. אנחנו לוחצים ביחד עוד 3. 3, 4 ולוחץ. 3, 2, 1, לא 3, 4 ו... ואז מתי אני לוחץ? 3, 2, 1, לחיצה. טוב. מוכן? 3, 2, 1, לחיצה. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, גב לכדור. גו! סקווט, פוש. עוד קצת סקווט, זה לא פגע. כזה שיפוט צריך לכל מי שרוצה לעשות כזה שיפוט. הלאה. 6 5 3 2 1 גול. רגליים נוגעות. הלאה, גו. 1 2 3 4 5 6 עוד 6 1 2 3 4 לעבור עם הרגליים אחורה 5 6 מצוין 9 קליל. יופי, אני לא להצטרף בטעות, כבר עשינו להיות. 9 קליל. 1 יפה, להתיישב. 2 3 4 5 עוד 4 6 7 8 עוד 1 ו9 שולדר טו אוברהד איך שברת. 6, לא? כן. כמו צמוד לגוף. יפה, ושולדר טו אוברהד להתיישר. 1 2 3 מצוין. חצי. 4 5 6 מעול. בול 15 חזרות. let's go. יפה, סקווט מלא, מעל המטרה. 2 3 4 5 6 7 מעל המטרה. 8 9 תנשום.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 12 טוסט עובר. 12 טוסט עובר. אחת, 2, לעבור עם הרגליים את המתח. 3, קצת גבולי שם. 4. 5, 6, 7, 8, מצוין, עוד 4 אחרונים. עוד 4. אחת, 2, הופה, קרוב, לא נגע. עוד 3, חזק. 2, עוד 2 אחרונים. 3, יפה, נגע, עוד 1, עוד 1. עוד 1, אחרון. מצוין, טוב מאוד. הלאה, קלין, זה קל לך, תזיז אותו. 1, 2, עוד כל הזמן קרוב לגופה. 3, 4, יפה מאוד. להתיישר עם הרגליים. 5, מעולה, שיעור ברכיים. 6, עוד 3 ו6 שולדר טו אוברד. 1, 2, 3 שולדר טו אוברד. הלאה, סע. 1, 2, 3, 4, 5, 6, מצוין. 15 וולט. 15 וולט. תן חמישיות צ'יק צ'ק. 6, 5, 4, יאללה, 6, 5, 4. 1, 2, 3, גל אל תשב בשמש. 4, 5, 6, יפה. עוד 5. הלאה. 5, מצוין. 4, עדיף שיפגע למעלה. 3, 2, 1, עוד 4. גל, בוא תעזור לי להעמיד. יש. הלאה, סע. 4, חזק. 3, 2, הופ, לא פגע. 2, 1, מצוין. כל סובה, לדעתי שלשות צ'יק צ'ק, טק טק טק. אחת, שכל חזרה תהיה ריק, זה חשוב כאן. 2, 3, מצוין. 5, לא להתרחק, לא להתרחק, לא להתרחק, להישאר קרוב, לא לבזבז אנרגיה סתם. הלאה, עוד 3. 3, יפה, כל חזרה ריק. 2, הלאה, חזק. 5, 6 עכשיו אנחנו. נראה קצת ידיים, לא להתרחק, לנשום. הלאה, אנחנו ב6 מתוך 12, חצי עברנו. בואו נעשה אפילו זוגות, כל חזרה ריק, אבל טיק טק. 1, אתה יכול עוד 1. הופה, לא ריק. סליחה. הלאה, גו. 7 אנחנו. 8. גם טוב. רק שרגליים יעברו. יעברו אחורה. 9, מצוין. עוד 3. 3. עוד 2. עוד 2. 2, מצוין. עוד 1 אחרון. עוד 1 אחרון. מצוין. סט אחרון של מוט. סט אחרון של מוט. הלאה. קדימה, let's go. 1, 2, 3,
מתי ישאל? ארבע. 5, עברת כבר מעל חצי. 6, תנוח רגע, תן גריפליש, תשחרר. 2 דקות. יחסה. 3. 2, תתרחק קצת מהמות. 1. הלאה. הלאה, 6 שולדר טובר חייב להיות בסט אחד, אתה יכול. סט אחד, אין לנו זמן. 1, החזק, יהיה קל. 2, מעולה. 3, 4, 5, 6, מצוין. לחלק בשלשות, כדור אפילו בין 3 ל-5. גל, תאמיץ אותי. בין 3 ל-5. יאללה, אמיר, לעבוד. רגע, תקה. לא. לא, עכשיו בשלום. שווה לשפול טוב. 6, נכון? לא, 4, 5. 6, 7, 8, גל, תזיז שלא תסתיר אותה תחת. 9, עוד 5, גל, שלא תסתיר אני אותה לא תחת. עושה כלום, לא רק שם את החמישיות ועולה. הלאה. 10, 11, 12, 13, הופה, עוד לא שלוש, פגע. עוד שלוש, עוד שלוש. 13, אחד. 14, שתיים. חזק. 15, שלוש, פה פצצה. כמה שאתה יכול, יחיד, סינגלים, טיק טק, יש לך 20 שניות. סינגלים, הלאה. 1, הופה, עוד אחד, 10 שניות אחרונות, 10, 9, עוד אחד. 8, 7, 6, 5, 4, תספיק עוד חזרה, 3, 2, 1, מצוין, חזרה, רפ, נכנס רפואי. בוא נצא. שב. רגע, אתה לא תחרר חקירה. שמתי לך 50 קילו. כן, כמו אמבטיה קרח. יש לך לפחות עד 12 וחצי. אני חושב שתעשה 12 וחצי, 14 וחצי, 16 וחצי, ואז תנוח דקה וחצי. מה זה? ניסות, מתי להיכנס. בסדר? לא נראה לי אבל עולה ל-50. עולה לך במשהו. עושה את הכי טוב. אני עליו. אני אגיד לך חצי דקה לפני. רגוע עם זה. ליישר רגליים, תן להם קצת להשתחרר. אתה עולה באנד, עולה למעלה, עולה באנד, מתרוצץ, נכנס. זה עם אחרון פה, נכון? לא, אופן לפחות. מרים את הסנאפ ועושה אוהב. עכשיו זה המנוחה, נקרא את החלק הבא. מבחינתי תחתור 53 דקות, תעשה בין 5 ל-7 ברפיז, מגנזיום, עוד 45. נשים מגנזי, הופה, רים חתמות. לא רוצה זה רים חתמות, אם אתה נותן אותו שם. לא, זה היה שגם. עוד 25 שניות אנחנו ניכנס. תראה את המוט עולה, אחי. לא, המוט עולה, המוט הזה עולה, אני מדבר איתך על המשקל השלישי, אתה צריך... יאללה. מה שאתה צריך ליצור קפיץ, לקפוץ הכי גבוה, והנה, אתה תראה עכשיו כמה הוא חזק. אני יודע, אני רואה את הגודל. למרות שאני עייף. אין שום קשר. זה קופץ. זה עובר אצלי. נמוך, אם אתה יכול.
אתה יכול. רד, אפ למעלה. זרוק. אבל בחימום לא אמרת לי שיש לך בעיה באוברהד סקווט. אין לי בעיה, אני עייף, אני לא רוצה להחזיק אותי עם הידיים. כבר הרמת אותו, רק תרד לסקווט. לא, אני לא יכול זה לא קשור. שב רגע, גל, תעמיס לי. שב, תן. יש לך 55. תן לי קצת. 55 העלמות. לא משנה, ברגע שהמוט כבר עלה לך מעל הראש, זהו, אתה תניח את זה על הידיים ותראה לספוט, היה נראה לי שבטוח תנועה אתה לא. לא, אני גם איתך. תראה לספוט. לא, הכל טוב, עשיתי לו, אני לא רוצה להגיד לך. שחרר. אתה תרגיש טוב, רק תדע. שם מקרס עם כל המשקאות שלכם. איי. 14, עוד 25. שוח אותו חזק כמו שהרמת, אבל נשפך לי על התיקו. לא. 15. בסדר, את המגנזיום? יאללה, אוברהד סקווט אחרי זה אחד. לעלות למעלה, יופי. בול, מצוין. סקווט. קהל, אח שלי, עוד. יפה, אמיר. כן, שחררתי לו את עצמו. אתה מרגיש את זה? בוא נשחרר לך עוד קצת, שיהיה לך נוח גם לחתירה. שים את היד, גל, תעלה לו לדעתי 65. 62 וחצי. 62 וחצי. זה מעולה. יש לך דקה וחצי. יש את ההבדל בזה? העמוד שלך ממש לא טוב. ב-16 וחצי. פעם אחרונה שהרמתי את זה באוברהד סקווט, שתלך לאגן, שעשינו בבי אמר, סימון לקראת הארץ. זה נראה שיש לך 80 קילו. כן, הוא מרים את זה ב-16. 62 וחצי העלמות. מוריד 5 ו2 וחצי מה-55, שם הסירייה חמודה על הסירייה קיימת, ועוד 1.25. הבאסה הכי גדולה שאני ממש לא יכולה לעשות את הכל לשבת. טוב, בוא נעביר את זה לפה. וואלה, אבל לא, הוא חייב את הוולבול. רגע, תנוח, עוד חצי דקה. שים מגנזיום בינתיים, שיש לי מספיק. גם אתה תוכל להיכנס לשעה אחרי? כן. יש לי פשוט פגישה באחד, אני אצטור אותו קצת, אבל אני רוצה להיות איתך. כן, לא, אין בעיה. 15 שניות. רד נמוך שלא יהיה שם נורם באוברהד, אוקיי? יפה מאוד. הלאה. חיה. קדימה. רד, תעלה. מצוין. אתה מרגיש שאתה צריך לשבת פה? היי, תגיד את הכיסא. רגע, כן. לא צריך לצלם, זה מחובר למערכת, לא? אין בעיה, אבל אני מתקרב. תזכור מה ששיר אמרה לי, תרד עם פנים אליי. רגע, יש לך עוד 45 שניות. זה יהיה איתך כל 4 דקות. כמה? חצי דקה לפני אתה רוצה? 25 שניות, אתה מתחיל?
ליפול על כיסא גביע. 15 שניות. 50 קלוריות. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hold it. Let's go, baby. בוא נוכיח את האוויר. רוני, בסדר? אנחנו על 30 קלוריות. אל תמהר, אחי. עבוד פשוט. יופי, להמשיך לחתור. חתירה זה עיניים שחורות, אחי. עיניים על המסך, לא מפסיק, הלאה, לא פחות מ-1000. לא פחות מ-1000, כל חתירה. קדימה. קדימה. נושם. נושם. לא לעצור, תהיה תמיד בפלואו. תהיה תמיד בפלואו. פלואו, פלואו, פלואו. move your body. קדימה. פלואו, קדימה. חזק. עוד 3 קלוריות. לא לתת פה גז, דווקא להוריד טיפה גז. הלאה, עוד 2, קדימה. עוד קלוריה, עוד קלוריה, עוד קלוריה. עוד אחת אחרונה, זהו, מספיק, 50. יופי, הלאה, ברפי, ברפי, פנים אליי. לאפס לו? לא, לא, רגע. כן, תאפס לו, אתה יכול. יפה, 1, 2, קדימה, מצוין. תן לנו לפחות 6, 7, 3. אח שלי, אתה לוחם עוקץ, קדימה. הלאה, מה זה סמוכקום? יופי, עוד 20 שניות, עוד 20 שניות אנחנו נחים. הלאה, קדימה. תעשה just throw בבקשה. קפיצה, קפיצה, עשו רגל רגל, הלאה. יש לך עוד 10 שניות, יש לך עוד 10 שניות. עוד 1, עוד 7, 6, 5, תספיק להיות... עוד חזרה? קח את שלי, 7 למכונה. יש לך 20 שניות. שים רגליים בבקשה, שים רגליים. סגור. נושם, נושם. הלאה, קדימה, עוד מעט אתה צריך להתחיל לראות. 10 שניות. 10 שניות, אחי, זה סך... לא, לא, לא. אחרי זה 4, 3, 2, 1. להתחיל לחתור. להתחיל לחתור. קדימה. לא לרדת מ-1000. אתה יכול. אתה יכול, אתה רק צריך לנשום ולהתרכז בבקשה. רק לנשום ולהתרכז. יש לנו 8 דקות, האימון הזה נגמר. להמשיך על 1000, לא צריך יותר מדי מ-1000. לנשום ולהתרכז.
עיניים רק למסך. שום דבר אחר, אתה לא מסתכל, אתה לא מרוכז בשום דבר אחר. מה? יש לי שק במקרר. אני מרגיש סוחרה פשוט. יפה מאוד. יופי, אמיר, השתעתת קצת על הקצב, יופי. זה 50 הקשים, 50 הבאים האחרונים. זה יעזור לי להכניס את הראש לקרח? כן, רק את זה. כן. כי חם. הלאה, אמיר, קדימה. קדימה, קדימה, עוד קצת, אחי. כמה קלוריות? 6 דקות האימון הזה נגמר. אתה על 35 קלוריות, זה 15 האחרונים. אני יודע. עוד 10 קלוריות. קדימה, אמיר. לנשום. עזוב את הזיער, תעבוד. עוד 7. טיפה להוריד קצב בשביל שניתן בראש בברפי. הלאה, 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 הלאה. 5 קלוריות אחרונות. עוד 4. עוד 4. יהיה לך רק חצי דקה, אני רוצה שם ברפי. קדימה, קדימה, סיים את החתירה הזאת. 2 קלוריות. יש פה מים, אין בעיה. תסיים, יהיה לך חצי דקה, אל תדאג. וגו, גו, צא צ'יק צ'ק. תן לנו 5-6 ברפי. הלאה, יש לך 25 שניות. קפוץ מעל המכונה 2 רגליים. 1. 2. 3. 4. קדימה, מכונה. 5. קח שלוק מים, יש לך חצי דקה. 7 לטוסיק, 7 לטוסיק על המכונה. תאפס לו בבקשה, גל. Just throw. אמיר, זה הסוף, אח שלי. זה הסוף. 15 שניות. לאט לאט. יש פה מים על הראש? 5, 4, 3, 2, 1, let's go baby, let's go. שלוש וחצי דקות האימון הזה נגמר, אחי, ואתה מאחורי זה. השניות יעברו, קדימה. עיניים למסך, אחי, עיניים למסך. קדימה, אתה חזק. אתה חזק, קדימה. שמונה עשרה. קדימה, קדימה. אני רוצה פה קצת גז, כי אחרי זה אתה תתאבד על הברפיז. לא הרבה גז, קצת, עוד קצת על הגז. עוד קצת על הגז. קדימה, אתה כבר עוד שנייה וחצי, עוד שנייה וחצי.
גל, תזיז את הבקבוק, הוא יצטרך למות. הלאה, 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 קדימה, קדימה, קדימה. בוא ניתן גז, אמיר. אל תשאיר שום דבר בטנק, תחתור חזק, תחתור חזק, אתה יודע איך לחתור חזק. או, תודה, עוד אחד כזה. קדימה, עוד חזק, אתה יכול. דחוף את הרגליים, קדימה, 20 קלוריות. זה 20 חתירות ואתה מתפנתר על זה. Let's go, baby. Do your best, come on. 15 קלוריות, זה 15 קלוריות ואתה מאחורי זה, אחי. וירדת מהמכונה הזאת וסיימת. קדימה, אל תשאיר שום דבר, אתה לא תעשה את זה שוב, אחי. קדימה. 10 קלוריות ואנחנו נרד לברפיס ונעשה את הכי טוב שלנו. קדימה. 9. 8. אנחנו נעשה את הכי טוב שלנו, יהיה לך דקה, אתה תיכנס, תעשה שם את הכי טוב שלך. קדימה, 6. עוד 5. 5 אחרונים. 5 אחרונים, אנחנו נוריד את הרצועות ואנחנו נקפוץ כמו משוגעים. עוד 3. עוד 3. עוד 2. עוד 2. Come on, let's go, baby. תוציא את החיה שבך. קדימה. תוריד רצועות. הלאה, תוריד רצועות. קדימה, אני רוצה לראות חיה. אני רוצה לראות חיה, יש לך 40 שניות. Get down. Get down, let's go, baby. 30 שניות, jump. תעשה הכי טוב שלך. 2. אחי, 25 שניות זה נגמר. 3. קדימה, כנס לזה. אל תשאיר כלום. אל תשאיר כלום. קדימה, לא משאירים שבועים בשטח. סע. 20 שניות, get up. get up, קדימה. 15, 14, 13. אחי, זה רימון. קדימה. 10, קפוץ. 9, 8, 7, 6, 5, תעשה לי עוד חזרה, עוד חזרה, עוד חזרה, 3, 2, 1, סגור את החזרה הזאת, כל הכבוד. האימון הכי טוב שעשית בחיים, גם תראה את המשקל האחרון שהוא עשה. לא, לא אתה שכב. וואו. 1.25. 1.25. 10. הופה, תמשוך. זה 10. בכל מקרה, אני צריך להגיד את זה. וזה 10. איך אתה מרגיש, אמיר? כל הכבוד, אחי. טוב, עכשיו אנחנו צריכים למצוא זווית שגם תראה את הכלי